תסתכל, תסתכל, תסתכל. והיו עיניך רואות את מוריך, תסתכל על גדולי עולם. תסתכל על אנשים אמיתיים שהם באמת מחוברים לשורש שלהם, הטבור שלהם מחובר למעלה לאבא. הם לא מתנדקים מהמציאות האמיתית שלמענה הם נשלחו, הם כל הזמן הם קשורים בתדר אחד, אבא, אני פה. אני בשליחות שלך. אתה יודע איך שולחים מישהו לשליחות? הוא לוקח את המכשיר קשר? אין לענות שיסרף העולם. שלחו אותך לשליחות. יש אנשים שאמרו את המכשיר קשר. איזה מכשיר קשר יש לנו? פרשת שבוע. הוא קשר טעם לאות על ידיך. קשר טעם, מכשיר קשר. הוא קשר, אופו, אלו, בוס, קנדוס. איי, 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 אוקיי. תעשה מה שאומרים לך. שברת את מכשיר הקשר שלך. ננתקה את מוסרותינו. שמת את התפילין בצד. שמת את השבת בצד. שמת את הערת משפחה בצד. שמת את הקדושה בצד. הצבת לך טלוויזיה בבית שלך, שזה המרכז הבית שלך, אינטרנט. מה עשית? שכחת למה נשלחת, בן אדם. שכחת למה נשלחת, שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. כי ממני בא למות. אל תשכח, אח שלי. לא יליזו מעיניך שמות הקודש, יהוד כי ואב כי, תראה את הקדוש ברוך הוא מולך. בכל מקום שאתה נמצא, תראה שהשם נמצא שם. כך אומר הבבא סאלי, וכאשר תעשה את זה, בחיים שלך לא תחטא. כי אתה יודע שנמצא מול השם. תמיד אני מול השם. השם רואה אותי פה, השם רואה אותי שם. ככה הבבא סאלי חי. הבבא סאלי לא דרש דרשות, הוא אמר דברים שהוא היה עושה. גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאתה עושה מצוות, כל מצווה שופכת עליך עוד רוח של חן ותחנונים. כל לימוד תורה, הילד תאווים ויעלת חן, מעלה חן אני לא מדע.